בוקר טוב, השעה 7:25 ואנחנו כאן בהכנות. אני רוצה להראות לכם איך הכל ככה מתנהל בבוקר כשאתן כולכן מגיעות. הנה ענת והילדים שלי מסדרים כאן את כל הדברים. עידן, יובל, תגידו שלום. עכשיו גם את חופרת? אנחנו עובדים, את יודעת? כן. וזה השולחן שלי, אני מתחילה. טוב, אני מתחילה לסדר אותו. וכולם כאן כבר מתחילים לסדר את האולם. כמו שאתן רואות. והמסכים פה למעלה, אני אראה לכם גם כן. הנה מסך אחד, גבוה וגדול. והמסך השני. ואני סופר מתרגשת, סופר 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 מתרגשת. טוב, אני אמשיך כי יש לי הרבה עבודה עד שאתן מגיעות. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. ובוקר טוב לבנות הציפורניים המדהימות של ישראל. ענת, בואי קחי את המצלמה. קחי מאמי, תשאי משהו, תחזיקי. איזה כיף, סוף סוף לראות אתכם ולדבר אליכם ולא רק עם מצלמה. מה קורה? ממש קטע על החיים, אבל מול הלקוחה תמיד יסגר ביטחון. וזה הדבר? תודה רבה. תודה, תודה רבה. זה הדבר הכי חשוב שצריך לעשות מול הלקוחה. בערוץ הראשי שלי ביוטיוב יש לי שניים, הצלתי אותם לשניים. יש את הערוץ הראשי שבו אתם באמת רואות את השיתוף שלי לקוחות, את העבודה, שיטות עבודה, חומרים, ושם מאוד מאוד חשוב לי להגיד את האמת, סרטון עליון סברובסקי, שהכניסו בהם ג'ולי, ומאוד התעצבנתי, כי זה היה נראה מאוד יפה, אבני סברובסקי מרוספות, אבל בפנים היה מלא ג'ולי, ואפילו הראיתי לך על איך אני עושה לקוחה, ואני לא רואה שום יופי בציפורת. בתחילת הדרך, אני גם למדתי בבית ספר, ואני שומרת את שני הבקבוקים האלו, צלם, אני שומרת את שני הבקבוקים האלו כבר 13 שנה. הבקבוקים האלו נקראים ככה, תעשה זום, שווה לעשות זום. אחד נקרא, אני מקווה שאתם יכולות לראות, אפיקס, מסייע בהדבקה ומונע התרוממות. זה מה שנתנו לי כשלמדתי. והשני רשום אנטי ירקת. עכשיו, אנחנו יודעות שזה בושת. מה זה מסייע בהדבקה? דבק צריך סיוע? דבק זה דבק. ומה זה מונע התרוממות? אם אנחנו לא נשים את החומר נכון, הציפורת תתרומם. זה לא לספור אחרי שבועיים שאפריל על הלקוחה, שזה מסייע בהתרוממות. דבר נוסף, אנטי ירקת. אני לא יודעת אם אתם רואים, זה רוזלי או לא. אני לימים מדבר עם המראה על שיטות עבודה, ובאמת לא משאירה אצלי כלום. הדבר היחידי שאני משאירה, זה רק ההתחלה, שאת זה אתם תראו כאן, כי גם אצלי זה שונה, כי אני לא רוצה שחורבת ציפורניים תפתח שולחן ותתחיל לעבוד, והיא לא השקיעה ולמדה כמו שכולנו עשינו את זה. הערוץ השני שלי, זה ערוץ הוולוגי, אני לא יודעת אם כולכם מכירו אותי, ושם אני בעצם חושפת לכם את כל הבעיות והסיפורים עם הלקוחות. יש הרבה מאוד דברים שהלקוחות מכתיבות לנו. הן לא מתכוונות תכלס לבוא ולפגוע, אבל בגלל שהן שילמו כסף, אז כן, הן סורקות הערות, הן מתנהגות לא יפה. וסיפרתי שם לא מזמן על מישהי שהגיעה עם שקית של אבנים, ואני גובה שקל לאבן, והחליטה שהיא לא צריכה לשלם לי. היא תביא את השקית של האבנים, ושאני אדביק לה, ושאני אשים דבק, ואני אשבץ לה, ואני אשים את התור, והיא לא צריכה לשלם את זה, כי היא הביאה את השקית של האבנים. אז דברים כאלו, באמת, אני משתפת אתכם בערוץ הוולוגי. אני פיצלתי את הערוץ כי לא רציתי להרבב, כי יש כאלו שרוצות לראות איפה עבודה, ולא מעניין אותו לשפוט החפירות בדיבורים שלי, אז פיצלתי את זה לשניים, ויש את הראשי ויש את הוולוגי. אחד הדברים הכי קשים בעבודה זה זמן עבודה. כל אחת מכירה את זה, שנייה, אני רק מגרום קצת התייבשתי. זה מרוב שאת חופרת, רגע. זה מי אחת לא שאל אותך?
ישבתי בבית, הכנתי ככה טקסט, ואמרתי, מה אני אגיד, מה זה? בסוף עולמתי הכי, הכי כיפרי, בדיוק כמו שאני עושה מול המצלמה הטבעי, גם אם אני אגלה לכם תסלחו לי. אז הדבר הבא שאני רוצה להגיד לכם, כי אין לנו הרבה זמן, כי אני רוצה להיכנס וללמד, זה זמן עבודה. כל אחת מכירה את זה, לשבת מעל שעה וחצי, לבוכה, כמה זה מתקל, ברוב המקרים לבוכה לא חוזרת. אני מאוד למדתי בתחילת הדרך, שאלתי כל לבוכה שלי שהגיעה, לבוכה חדשה, והגיעה עם עבודה יפה, אמרתי לה, למה עזבת? כי העבודה שלי מהממת. אז אחת אמרה לי, עזבי אותך, היא עובדת מהבית, אני באה אחרי יום עבודה, כל הילדים שם מסתובבים, רעש, אין לי כוח לזה. אחת אומרת לי, היא לא יודעת לעשות פישוטים, אני רואה אצל החברות שלי איזה פישוטים יש, והיא לא יודעת לעשות חוץ מחותמות ואבנים, היא לא יודעת לעשות שום פישוטים. והרוב אמרו לי, תקשיבי, אני יושבת אצלה שעתיים, שלוש, אין לי כוח, אחרי יום עבודה. עכשיו, אחד הדברים הכי חשובים שאני כל הזמן אומרת בערוץ למי שעוקבת אחריי, זה למדנו בבית ספר את העבודה. נגיד, בואו נדבר על הקרים. מה אני תמיד אומרת? אתן יודעות מה אתן עושות, אבל אתן לא מבינות. למה הכוונה בעצם לא מבינות? כן, למדנו. לקחת את המכחול, לקפול אותו בנוזל, זה מה שניתו אותנו. תתבלו, מופעות, תתבלו, בואו להפקה, תגרפו את הכדור, יש כאלה שעושות ככה, אני עושה ככה, גורפת את ההפקה, באה לציפורת ומסתבכת. למה? או שהכדור נוזלים מדי, או מים, או שהוא יבש מדי, אתם לא מספיקות לאבד אותו. הסוד הוא לא פה, הסוד הוא בחומר. צריך לדעת לקחת את הכדור בול, בול, לציפורת, גם לגודל שלה. יש הרבה בנות שמגיעות אליי לסדנות קצרות, ואני רואה שפחות את הכדור הוא יותר גדול מהציפורת. אבל אתם מסכימות איתי שבזרת זה כדור קטן, ובאגודל זה כדור גדול. אם יש לציפורת רחבה, אז צריך קצת יותר. אבל כשאתן לוקחות את הכדור, אתן לא מסתכלות אפילו איזה גודל צריך, ואז מה אתן עסוקות? ולהוציא את החומר, ולהוציא את השאריות. גם אם תעשו סגירות, ברוב המקרים זה כבר לא עוזר, כי נכנס אוויר. צריך לשים את הכדור בצורה מדויקת. ברגע שתשימו את הכדור בצורה מדויקת, ואין פה שומעים, אתם תכף תראו את זה, 5 דקות שיוף, וסיימתם את העבודה. הכל תלוי איך לקחתם את הכדור. לא פה, פה אתם מסתפקות. לכן אני הולכת באמת, כמו שקראתם בפייסבוק, בפוסטים, אני הולכת לפרק את כל התורה הזאת של בניית ציפורניים לגורמים, מה שאני לא יכולה לעשות לערוץ ביוטיוב. החלק הראשון שלנו זה ההכלה של הציפורן הטבעית, הדבקה, טיפס ושיוף לאפס. החלק השני זה הנחת החומר, אקריל או ג'ל. החלק השלישי זה שיוף וסגירות וחיתור הציפור. אלו 3 החלקים. היום הזה יחלק לשניים, אנחנו בערך נשב כאן, כמו שאתם רואות, זה לא מפגש חברתי, זה באים, באתם לכאן ללמוד, תשאו 2 מסכים, אם יש איזושהי בעיה, זה הצלב פה, תגידו שאתם קוראים לכם. זה למרות שאני מאמינה שאנחנו נראה הכל, ותוכל באמת לראות שלב אחרי שלב, צעד אחרי צעד, כל מה שאני עושה. בערך זה יהיה עד 12:30. בעל העולם אמר לי גם כן שאתם תוכלו לפני עוד כמה צהריים בפירות. הוא אמר לי, נשים את זה בפאטי, אמרתי לו, משום אופן, לא כמות, אתה מביא להם הכל לשולחן, באו ללמוד. וסילבן, תודה למי. ואחת, אתם יוצאות לארוחת צהריים, אתם יכולות לשבת שמה. מי שאמר לי שהייתה באיזה כנס, היו מלא אולמות, אז שינינו קצת את התוכניות, כי היינו אמורות לעלות לאולם אחר לאוכל. אז אמרתי להם, לא, תעשו לי את הכל באולם אחד, שאף אחד לא תתחיל. אתם מבינות איך את חופרת? בבקשה. מה? איך את חופרת? טוב, בואי, הנה, אני מתחילה, בואי. מבינה מה את עושה להם? בואי. הם הבינו שהם יאכלו, הם הבינו שהם יקחו, ילמדו. ענת, אין לי זמן. חלי. בואי, בואי, תעלי משם. גם אני? בואי, בואי, גברת ענת, מי שלא מכירה אותה. זאת ענת, והיא זמינה... היי, בנות.
והיא זמינה בשבילכן 24/7 בכל רגע נתון. ברור. טוב, את כמה שפחת להגיד להם ב-12 בלילה? מאמי, אין לי זמן, 10:15 כבר. אבל את חוקרת, לא אני. טוב, יאללה, באתי. זהו? את משחררת אותי? כן, אוי, זה כיף. יש מישהו שלא מכירה אותי? בוקרי, ציפונה, מניפה. אני לא הבנתי את הקטע, למה צריך להתבייש ולעשות מניפה. סבבה, יכול להיות שזה לא הטעם שלנו. אבל תכלס, זה הסיפור שלנו. אני הראיתי לפני כמה זמן בערוץ מישהי חדשה שהגיעה אליי לציפורני מניפה. אתם לא מבינות כמה קולות ציפורני אני עברה, ואף אחד לא הסכימה לעשות לה. למה? למה לא לעשות לזה? המשכורת שלנו, המשכורת שלנו זה לא בנייה, המשכורת שלנו זה מיונים. היא כבר הייתה אצלי איזה 4 מיונים. אז בלות, תוותרו על הסטיגמה הזאת שציפורני מניפה הם לא טובות. אז יאללה, אתם כבר מתחילים, הצלה מתארגן. מה שאני עושה, אני הולכת ככה. לבנות לכללית ביד אחת באפריל. להראות לכם את כל שיטת העבודה, מההכנה של הציפורן עד השיוף, הסגירות והחיתום. ביד השנייה אני אראה לכם עיצובים של ציפורניים, בגומר, אקווריום, מניפה, סטליטו, ג'ל, בנייה בג'ל, אבל אנחנו נסתכל. אז זו כללית המדהימה, שהיא המודליסטית להיום. כללית, תראי את הציפורניים, גם עם הסיגריה. עם הסיגריה. זה אחד. והיד השנייה. זה שתיים. ומחר היא הולכת לבוא אליי, אני הולכת לפרק לה את זה ולבנות לה את זה מחדש. בנות אתן חייבות לראות משהו מושלם. זו אורלי בן דיין מנתיבות. תסתכלו איזה דבר מדהים היא עשתה לציפורניים. היא הכניסה, רגע, זה ייכנס לפוקוס, היא הכניסה תמונה שלך ושל בעלך, איזה יופי, שלה ושל בעלה לתוך הציפורן, מדהים, מדהים אורלי, מדהים. היי בנות! היי! אז ככה תפסתי כמה בנות בחוץ. אוי רחלי, את מדהימה, את פשוט. באמת, חיים שלה. דברים כאלה, אני לא יודע כמה את עוזרת לנו. אבל הצלחתם באמת. אין מישהי אחת שיכולה לעשות לנו כזה דבר בחיים, בחיים. בחיים, אבל היא חופרת. לא, איזה חופרת, מה זה לא? אבל באמת, זה יצא טוב שאת מעלת את הדברים האלה. באמת, אנחנו לומדים את זה. תודה, תודה רבה. אז אתם נהנות, הכל בסדר. את נהדרת. תודה, תודה רבה. היי רחלי, רציתי לעשות לך איזה וידאו קטן, הפתעה קטנה ממני, אז אני רוצה לצלם את כל הבנות שיגידו בפה מלא שהן אוהבות אותך ומעריצות אותך מכל הלב. אז הנה אנחנו מתחילים. היי רחלי, תודה רבה על הכנס, היה ממש כיף, למדנו המון דברים. אמרנו להכיר אותך ואת ענת ואת כלנית עם הציפורני מניפה. את הכי הכי בעולם, באמת, כאילו בזכותך אני אישית לא התייאשתי מהמקצוע ואני אוהבת אותך, אני מודה לך. לא להתייאש, לא להתייאש. את אלופה, באמת, זה שליחות מה שאת עושה. אני באתי, רכשתי מוצרים, אני כבר מתה להתחיל להשתמש באבקה, בנוזל. רחלי מקסימה, רחלי מקסימה. גם ענת. אווירה טובה, ארוחה טובה, תודה על הכל, ותמשיכי. היה מושלם, כל הכבוד. ממש תוסע, תודה. אוהבים אותך. עכשיו, עוד נשיקה? תגידי מה, שרופה עלייך, רחלי, אמרתי לך את זה כמה פעמים, ועכשיו אני גם אומרת לך את זה. את נהדרת, אין עלייך, את תגיעי רחוק. איך היה לכם היום? היה לנו נהדר. חשוב שכל מה שהיא עשתה, מה שהיא תדע. הכי טוב שיכול להיות. עכשיו, לא עכשיו. על יום כזה שילמתי 1,200 שקל, על יום כזה, לא אצלך, במקום אחר. אצלי את משלמת... ופה שילמתי 200 שקל, איפה נשמע דבר כזה? כל ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, שירות טוב, האוכל טוב, ההסבר מצוין, מקצועי, אין מילים. כמו שלימדתי אותה, היא לימדה אתכם? כן, היא מקצועית א', א', בן אדם, נחמדה, סימפטית, חמה. מעניין משהו. היא מקצועית א', א', אין מילים, פשוט אין מילים. באמת? להגיד לרחלי, כמה שהיא פחות לימדה אתכם היום ולא עשתה.
הגענו מנהריה וזה שווה כל דקה של נסיעה. את האמת שעברנו מלא השתלמויות, שום השתלמות לא הייתה ככה, זה באמת שווה כל שקל, ואין כמוה, היא פשוט קרובה ללב, ואני ממש אוהבת את זה. את בן אדם מדהים, מהמם, אוהבים אותך בלי סוף, תמשיך להיות רק ככה, אוהבים אותך. אין על החדי היה שווה, פשוט גם היציאה מהבית ב6:30 בבוקר, פשוט חבל על כל דקה שמפספס. היחס של החום באהבה שהיא נותנת לכל אחד, כאילו זו הלקוחה היחידה שלה ורק היא צריכה את התמיכה שלה. אין, פשוט אישה מיוחדת, רק שיהיה לה ברכה כל החיים. לא, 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 בלי המפלצת העין הירוקה. כן. ענת, אין עלייך. אין עליה גאה בה, חבל על הזמן, מספר אחד. רחלי, זה שאנחנו פה זה מעיד בעד עצמו. אין כמוך בעולם, אחת ויחידה. תודה רבה. את עושה הפתעה. היא לא תדעה את זה. ממש לא, זה הפתעה. אני מקווה שזוכרת אותי שלנו ביחד בחוץ. בסוף אנחנו זוכרים. מקסימה, תודה רבה, היא נפלאה, אין על רחלי בעולם, ובהצלחה בהמשך. היה מקסים, מקסים, מקסים. כן, ירבו כנסים כאלה. כדאי לעשות את זה עוד. תודה עלייך. נהנתם? למדתם? תודה רבה על היום הנפלא. רוצות להגיד משהו? כן, אין עליה, פתחי. נהנות מאוד ומקבלות המון. נהנתם? מאוד. את מצלמת וידאו? כן. זה וידאו? אין עלייך. תגידו לרחלי משהו. אין עלייך, אמא מדהימה. חולה עליך, עוד כל הסרטונים שלך. נהניתי להגיע לכאן. כל הזמן גונן לי את המילים מהפק. את גנפת לי אותם, וזה עליך. אני רחלי וזאת ענת. אני לא יודעת מאיפה באתי, אני לא מכירה בך בכלל. אני מכירה אותך. שמישהו ייקח אותו מפה, אני לא יודעת אם נדבקה להם. יש לנו עוד זוג, איפה חלי? יש לנו עוד זוג פה. מאיפה היא באה? תקשיבי, אם היא נצחה אותה, אני מנתניה, היא לא יודעת מאיזה מוצא היא, אני מרוקאית גאה. את לא רואה עם מרוקאית, עכשיו היא מרוקאית. מאיפה היא באה לי, אני לא יודעת. אם את צריכה טריפים וכאלה את מוזמנת להגיע אליי, אני הבנתי את כל החומר, אני אסביר לך פיקס. גם רשמתי, תסתכלי, אני הקשבתי. אני רשמתי הכל, אני ילדה טובה. כי יש לה מוח של סלים. את רואה? אני גם צילמתי בווידאו עד שנגמר לי. חשבתי שרק אנחנו. היי. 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 רוצות להגיד משהו לרחלי? בטח. סימה. יש חי ואין עליה בעולם, ותודה רבה. באמת תודה על הכל. וגם לך, ענת. למדתם? השכלתם היום? בטח, לא כמה סבסודות וככה לעזור. אין סוף, אין סוף. יופי. יש מה ללמוד. ותודה גם לך על כל המסירות והעזרה שם בדוכן. תודה, תודה. ותודה על הכל, באמת. אין על רחלי, אנחנו אוהבות אותה. רחלי וענת, זה כבר צמד. כן, רחלי וענתי, לא סתם. תודה. נכסים שחורים, אבקות אקריל גליטר, זה לרקעים לאקווריום. ענת, ענת, יש לכם להגיד להיום? נהנן, מאוד מאוד נהננו, מאוד, היא מקסימה, היא חמודה, היא סובלנית, באמת, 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 מאוד נקסמתי ממנה. זה כל מה שאני לימדתי אותה, את יודעת. וחוץ מזה שאת אין בכלל מה לדבר, אה? מסמר הערב. מדהימה, אין עליה, מילים. ממש ממש נהננו וכיף לחזור תמיד ולראות אותה בסרטים ומה שמציעה לה. ממש חמוד. נהדרת. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. גם 100%. רחלי, קודם כל תודה רבה לך, אנחנו מתחזקות ובאנו, וזה עושה לנו חשק וטוב בלב לדעת שיש עתיד, שאנחנו נצליח בעתיד, ואת מהממת, ותודה, תמשיך לראות לנו סרטונים, אנחנו עומדות המון. תודה רבה לך. תודה רבה. רחלי. היי. התותחית. נהני מאוד, חבל על הזמן. תודה רבה על הכנס המושלם. תודה על היום המושלם. על
על הידע שאת נותנת לנו, תודה. שאת מגלה לנו הכל, את כל הסודות שלך. אחלי, עשית היום כנס מהמם, שאין דברים כאלה, ובזכותך, באמת, אנחנו מחזיקות מעמד. מקסימה, מקסימה, אין עלייך, אחלי. אוהבים אותך. היי, אחלי. אנחנו נהנות מאוד בכנס. באתי מחיפה מרחוק לראות אותך, את מנטורית מדהימה. בחורה מאוד אנושית. ומה שאת עושה מאוד עוזר לכולם, תודה רבה לך. באמת, את מצווה מאוד גדולה מה שאת עושה פה לבנות. וציפורני מניפה זה האחי. לי היו הרבה הזדמנויות להגיד לך כמה שאת נהדרת וכמה שאת טובה. ומהכנס אני מאוד מאוד נהנית. שיעות כנסים, נהדרת, שוב. ורחל היקרה, המקסימה והמהמם, שנותנת הרבה ונותנת כל. למדתי הרבה ממך, למדתי קישורים, פשוטים, למדתי את העבודה, את זאת מישהו שדחפה אותי לזה, אני כבר פעם שנייה פותחת את העסק שלי, וברוך השם, תודה לאל, לזכותך ולזכות בורא העולם. אני הצלחתי ואני מצליחה ללכת את הדרך שלך. אני קונה את החומרים רק שלך ואני רואה כמה הם חזקים וכמה הם עמידים. ומודה לך על כל מה שאת עושה. להגיד תודה זו מילה מאוד קטנה. מה שאת עושה בשבילנו. זה האמת. אני מאוד מתרגשת, כי עד שנתת לי את הרגשות האלה ונתת לי את החיזוק, את הדחיפה הזאת, להתחיל מההתחלה, אני בכלל לא חשבתי, לא ציפיתי שאני אפתח את זה ואני אעשה את זה מתישהו, וזה קרה, תודה לך על הכל, באמת תודה. מילה קטנה תודה לכל מה שאת עושה, תודה. אני למדתי בניית ציפורניים לפני 20 שנה, לא הלך לי, התפרשתי. למזלי, במקרה שלי אני אחות. עכשיו כשיצאתי לפנסיה, החלטתי להיכנס ליוטיוב ולבדוק כל מיני מלמדות של בניית ציפורניים ולראות אולי אני יכולה לחזור לזה כי אני מאוד אוהבת את זה. ראיתי המון, אבל כמו רחלי, מקצוענית, ממדרגה ראשונה, אומנית, וכל הדברים שהיא מדברת ואיך היא דוחפת, אני החלטתי לחזור לזה, אפילו שאני בפנסיה, אפילו שאני בת 66, אני רוצה לחזור לזה, כי יש לי הרגשה שהפעם אני מצליחה, אין לי דברים אחרים בראש. אין לי עוד עבודה, ואני רוצה בזה, וזה בזכותה, בזכות כל מה שהיא דוחפת ומדברת ונושאת טיפים ונורא נורא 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 בא לי ובעזרת השם אני באה ללמוד אצלה קורס חדש לגמרי אחרי פסח. אני ממש ממש מאמינה בה. אני עברתי הרבה דברים בחיים, למדתי פה, למדתי שם, ותמיד פרשתי. ואצלה אני יודעת, 10 שנים אני אעבור לזה, בעזרת השם. היה לנו כיף מאוד, תודה רבה לרחלי ברמה, ונשמח לבוא להגיד משהו מורדים. תודה, היה מאוד כיף. שלום רחלי, אני מזל, אני מאוד נהנית מהתרגולים שלך, מהעזרה שלך, זה טוב לנו ואני נהנית פה מכל רגע ורגע שלך, תודה לך על הכל. מיכל, אנחנו עושות הפתעה לרחלי. כן? עכשיו, אם יש לכם מה להגיד, תגידו. בסדר. רחלי היקרה, הגעתי אלייך מאילת. אני כל כך אוהבת אותך. היה מעניין, היה כיף. את אהובה על כולנו, מתים על הסרטונים שלך. וגם עלייך, ענת. במיוחד עלייך. תודה רבה, היה כיף. היה איכותי ברמה, הסברים, באמת, מכל הלב, מדויק. כן.
רחלי, הגעתי מהקריות, אני פשוט מעורבת בך. היה, לא חשבנו אחרת, אבל היה יום מושקע. שפו, את עשר, את אלופה, תותחית, אוהבים אותך. רחלי, אישה יקרה שלנו, אנחנו אוהבות אותך, כל כך נהנינו, אנחנו שמחות ושמחנו להגיע, ותמשיכי איך שאת, כי אני אוהבת אותך, תמשיכי להגיד למנעתי. רחלי המקסימה, העברת לנו סדנה נפלאה, תמשיכי בדרכך, עם כל הנתינה שלך, עם כל החיים שלך, עם כל הלמידה שלך, עם החיוך המקסים שלך. ואת לא חופרת, וזה בסדר, וענת, את יכולה להמשיך להציג לה, אבל לנו זה טוב. ההרצאה הייתה ממש מעניינת. הייתה מאוד מרגשת, ולמדנו המון, ונקווה רק להשתפר. דבר אחד ששכחנו... אוהבים אותך, יישר כוח. רחל, יהיה חסר לנו. רוצה להגיד כמה מילים לרחלי? נהנית היום? מאוד נהנית. זה היה יום מוצלח. ותודה לך. רחלי הייתה מהממת. שתמשיך להיות ככה, ואנחנו גאים בה שהיא קיימת. נהניתם היום? נהנינו. למדתם? למדנו. היינו תלמידות טובות, דרך אגב. אם היא לא הייתה קיימת, צריך היה להמציא אותה. אין פה מישהי שמסתובבת, שאין לה לב מלא. צריך פעם בשבועיים לדבר את זה. מה, נתפשר על פעם בחודש, להתראות בעוד חודש, ביי. רחל, מספר אחד, אני הרבה שנים במקצוע, ואני מתלהבת ממנה כל פעם מחדש. אז אנחנו לא
Thank you.
אז אנחנו נצלצל אליה. בכל מקרה, טוב, אז היא יעלה ליוטיוב והיא תוכל לראות. והמטרה ליאנה, את צופה בי, אז מזל טוב. ויש לך פה דברים לא טובים. תודה, תודה רבה לכולם. וזה יקבל את אצלנו. אני מקווה שאת גרה באזור שלנו, שתחסכי את המשלוח, כל הכוונה הייתה לתת את משהו במטרה אמיתית. אני יכולה לעמוד חיים שלי. היה מהמם, אחלה כנס. המון המון המון, זה היה ממש כיף. ממש כיף, תודה רבה. תודה לרחלי, תודה לענת. באמת היום? היה ממש מענה. אנחנו עושים להפתעה, היא לא יודעת. אני רואה את הסרטון. תביא, אני איתה, אני איתה.